אוקיי, איריס שדה. לא. אני צריכה... היי, שלום, מה נשמע? טוב, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. אני גליה בן חיים, ואני שמחה היום לארח ולראיין את איריס שדה, שהיא מייצגת במדינת ישראל את מנהיגות השקטי. כיף לי שאת כאן ביחד איתי. ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל זה מתבקש נורא, מה זה הגב שלך? מה זה הספר הזה? אוקיי, אז א', נעים להיות פה, ואני חושבת שאת אחת הראשונות שראיינה אותי על מנהיגות שקטי, ממש כשחזרתי מהלימודים, אז זה מרגיש לי כל כך נכון עכשיו, כשחלפו 5 שנים או אפילו יותר, להתראיין אצלך, איזה כיף לי. ואגב זה ספר שנקרא You Empathy, הוא יצא באפריל שעבר, הוא ספר שיתופי של 19 נשים כותבות מכל העולם, ויש לי פרק שכתבתי שם. אנחנו באיזה... שתי ישראליות שכתבנו שם. אוקיי. באיזה הקשר? בהקשר של אמפתיה, Mm, אבל אמפתיה אישית, זה לגמרי קשור במנהיגות שקטי ובמנהיגות קשובה. זה אחד היישומים של איך להיות מנהיגה קשובה, איך להיות באמפתיה לעולם, ובעיקר אמפתיה לעצמי. וואו. אני מודה שכתבתי איזשהו פרק שככה עלה לי לראש, אבל הוא יצא הרבה יותר אישי והרבה יותר מעמיק ממה שתכננתי. באופן עקרוני הוא מדבר מה שאני עושה, העבודה שלי עם מנהלות ומנהלים, ומה המקור שלה. שהמקור שלה בעצם הוא עבודה עם החושים. זאת איך אומרת, בעצם לנהל אמפתיה את עצמי, דרך עבודה עם חושים. ניהול עצמי דרך עבודה עם חושים. החושים ממש הפיזיים. ומלמד אותנו, איך להתחבר לחושים שלנו, ולהיות מנהיגים ומנהיגות יותר טובים ויותר אוקיי. משפיעים. אז אם היית צריכה לתת לי מסר בשני משפטים של הפרק שלך שכתבת על אמפתיה. אה, בשני משפטים, תתחברו לילדות שלכם, תראו מה עושה לכם טוב מצד אחד, וגם מה מפעיל אתכם לרעה, ותדעו איך לתפעל את זה. אוקיי. בזמן שאתם רוצות להעצים את עצמכם, תתחברו לדבר הזה, לפנימיות הזאת, זה אחד הכלים הכי חשובים וטובים שיש לך כמנהיגה. וגם להפך, תדעי מה מפעיל אותך לרעה, ותדעי או להימנע מזה, או לתפעל את זה כשצריך. אוקיי, זאת אומרת, את מדברת על קשר ועל חיבור פנימי למנגנונים שנמצאים בתוך מערכת ההפעלה שלנו כדי לייצר אמפתיה לעצמנו ואמפתיה לאחרים. שזה וכדי להנהיג את העולם, אמפתיה כחלק ממנהיגות אישית. כחלק מהמיומנויות שכל מנהיג, כל מי שרוצה להיות מנהיג ולהוביל ולהניע, זקוק לזה. כולנו מנהיגים ומנהיגות. תסבירי. אה, כולנו מנהיגים של משהו. דבר ראשון, אנחנו מנהיגים של עצמנו, או מנהיגות של עצמנו. דבר שני, אנחנו מנהיגות של המשפחה שלנו, או של משהו בסביבה שלנו, ואחר כך אנחנו גם בוחרות אם להנהיג קבוצה, או להנהיג פרויקט, או להנהיג משהו. אבל בבסיס של התפיסה שלי, כולנו מנהיגות. אוקיי, מה זה אומר? מה יש שם מתחת למילה הכל כך גדולה הזאתי, שמאוד מאוד מדוברת בתקופה הזאתי? מה יש שם בפנים, בתוך הרצפט? אז אולי ניקח דווקא מושג מעולם השקטי. בעולם השקטי יש 3 שלבים נקרא לזה. סטפ אין, סטפ אפ וסטפ אאוט. אוקיי? בסטפ אין זה המודעות הפנימית, ההיכרות הפנימית לדעת בכלל מה יש שם. בסטפ אפ אני לומדת איך לתפעל את הדבר הזה, לדעת איזה מנהיגה אני, ובסטפ אאוט אני מביאה את זה לעולם. אוקיי. אוקיי? עכשיו, יש כאלה שהם בסטפ אין ובסטפ אפ, אוקיי? או רק בסטפ אפ, או רק בסטפ אאוט, אוקיי? זה בכלל לא ליניארי. ולפעמים את הלאה. אומרת, אוקיי, אני אעשה פרויקט, אני ארוץ איתו, אני זה, ואחר כך אני אבוא למודעות אישית ואני אגיד, אוקיי, אולי זה פחות התאים לי.
אוקיי? אוקיי. ולפעמים את עסוקה הרבה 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 עם הסתכלות פנימה, ולוקח הרבה מאוד זמן עד שאת פתאום אומרת לעצמך, אוקיי, הגיע הזמן לצאת עם זה. זה זמן. ולפעמים התנועה היא הפוכה, היא קודם כל מבחוץ, ואז היא נכנסת פנימה, Mhm. ומאפשרת רגע לבדוק האם באמת זה שלי או של מישהו אחר, האם זה באמת מחובר, מקושר, ולאיזשהו רצון שהוא באמת מהותי ומשמעותי. לגמרי. אני רואה את זה בעולם העבודה, אני יועצת ארגונית ואני עובדת עם הנושא של מנהיגות קשובה, ואני רואה הרבה אנשים שמגיעים אליי, נשים וגברים כאחד, שהם בתפקידי ניהול אפילו בכירים, וחלק מהסיבה שהם הגיעו לזה בגלל שאבא חשב שהם צריכים ללמוד משהו נורא פרקטי, או בגלל שהם רצו שאימא שלהם תהיה גאה בהם, ולא בגלל שזה איזה מין משהו פנימי שהוביל אותם, ואפילו לפעמים זה לא בחוזקות שלהם בכלל.